החשש הרבה בנות שרק מסיימות קורסים או צריכות מיטה נוספת לחדר נוסף, ביקשו מיטה שהיא לא תהיה ממש, שיהיה לה מחיר ממש משתלם. אז הבאתי את המיטה הזאת. המיטה הזאת יצאה לי מיטה סופר טובה. כמובן שלמיטה הזאת יש שתי ידיות שהן נשלפות. אפשר להוריד את החלק התחתון מלמטה, והחלק העליון גם הוא יורד. מתחת לכרית יש חור לעיסוי. יש למיטה הזאת מספר יתרונות מאוד בולטים, מלבד המחיר שלה שתכף תשמעו אותו. יש למיטה הזאת, הנה נשים את זה ככה שכולם תראו, שתי צירים לאורך במרחק מאוד גדול, מה ששומר מאוד על היציבות של המיטה. הרוחב של המיטה מקצה לקצה הוא 63-64 סנטימטר, זה יותר נוח ללקוחה שלה. יש עוד יתרון למיטה הזאת, שיש לה במקום 2 נגרות בכל המיטות, 3 נגרות. המסילות הן מסילות מתכת ולא מסילות פלסטיק. אחלה מיטה, 850 שקל בלבד, 850 שקל בלבד במבצע שלנו, ב-20 הרוכשות הראשונות של המיטה, אבל באיסוף עצמי.